פרשת ויחי. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה, ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרא לבנו ליוסף ויאמר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת ירחי, ועשית עמדי חסד ואמת, אל נא תקברני במצרים, ושכבתי עם אבותיי ונשאתני ממצרים, וקברתני בקבורתם, ויאמר אנוכי אעשה כי דבריך, ויאמר הישבע לי, וישבע לו, וישתחו ישראל על ראש המיטה. ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה, ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים, ויגד ליעקב, ויאמר, הנה בנך יוסף בא אליך, ויתחזק ישראל, וישב על המיטה, ויאמר יעקב אל יוסף אל שדי, נראה אליי בלוז בארץ כנען, ויברך אותי, ויאמר אליי, הנני מפרך והרביתך ונתתך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך אחוזת עולם, ועתה שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרים עליהם אפרים ומנשה, כראובן ושמעון יהיו לי, ומולדתך אשר הולדת אחריהם לך יהיו, על שם אחיהם יקראו בנחלתם, ואני בבואי מפדן מתה עלי רחל בארץ כנען בדרך, בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה, ואקברה שם בדרך אפרת היא בית לחם. וירא ישראל את בני יוסף, ויאמר מי אלה? ויאמר יוסף אל אביו בניהם, אשר נתן לי אלוהים בזה, ויאמר קחם נא אליי ואברכם. מפטיר. וירא יוסף לאפרים בני שלשים, גם בני מחיר בן מנשה יולדו על ברכי יוסף. ויאמר יוסף אל אחיו, אנוכי מת, ואלוהים פקוד יפקוד אתכם, והעלה אתכם מן הארץ הזאת אל הארץ אשר נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב. וישבע יוסף את בני ישראל לאמור, פקוד יפקוד אלוהים אתכם
והעליתם את עצמותיי מזה, וימות יוסף בן 110 שנים. ויחנתו אותו ויסם בארון במצרים.